קח את השמאל, קח את השמאל, קח את השמאל. אני התגייסתי ב-2013 למג"ב, נפצעתי פעם בפעילות מבצעית. כשהייתי בבית חולים, בתקופה לא מבוטלת, לבד, בלי אף אחד, עם הרבה תחושות, נקרא לזה, של שנאה עצמית אפילו. פשוט מסתכל במראה ושונא מה שאתה רואה. אני שרתי בחיל הים, ונפצעתי בברך, בקרסול ובייץ ביט. שנים בלי שינה, עם שרק מחשבות וסיוטים ותסריטים, וכביכול הכדורים, זה מה שעזר לי לא לחשוב. אנחנו קיבלנו מודיעין שבעצם הולכים לבצע פיגוע ראווה על הרכבת הקלה, משהו מאוד גרנדיוזי, ונשלחנו בעצם עם צוות של ימ"מ, מלווים במסוק משטרתי בשמיים כדי לבצע מעצרים על אותם חברי חוליה. אחרי שתפסנו את אחד הבחורים שהיינו צריכים לעצור, עזקנו אותו אני וחבר, ובום, נזרק עליי בלוק. אני מיד קרסתי. הייתי לוחם במשמר הגבול, יצאתי למשמרת עם הצוות. היינו ארבעה לוחמים בג'יפ. והתהפכנו. ריסקתי חוליה בצוואר, פינו אותי לבית חולים, קיבלו לי אותם שתי ברגים. החיים שלי השתנו באותו רגע, שנתיים שיקום, זה לא יכולת לזוז. ובחרתי להטמין את התאריך שקרתה לי התמונה. טקס ההטמנה באי זנזיבר שבאפריקה הוא סיוע של מסע שהתחיל שבוע קודם בטנזניה. עשרים וארבעה צעירים וצעירות פצועי צהל שעברו מסע טיפוס קשה עד לגובה של 4,500 מטרים. בארבעה ימי טיפוס עד לפסגה של הר מרו. יש יותר כואב שאתה יכול להרגיש ו... אנשים אחרים, לצורך העניין פה, אני אשתדל לא לפתוח את הפה בכלל. יש פה אנשים שבאמת בשיניים. אז כן, זה מכניס פרספקטיבה קצת. אחרי שעברתי את מה שעברתי, היה לי נורא קשה לחזור הביתה. לנסוע באוטובוס, לראות אנשים רגילים, חיים את החיים שלהם, ואין לאף אחד מושג מה עבר עליי. אני לא שקר שכואב. ואני אחד שלא אוהב להתלונן ולהכביד על אנשים. והרוב בראש, הכאב תמיד, גם שאני נח וגם שאני מתאמץ, הוא שם. בעקבות הפציעה אכן היה מכור למשככי כאבים. עבר תהליך גמילה קשה ויצא למסע האתגרי. בגלל כל מה שעברתי, פתאום הכל צף לי, כל המחשבות מהפציעה, המשפחה, הכל צף ומש התפרקתי שם. ועם כל הכאבים מהטיפוס, הצליח לבסוף לכבוש את הפסגה. גם ששמעתי אותם צועקים מהפסגה, לא האמנתי שאני אצליח לעשות את זה. שאני מתקרב ושאני באמת עומד במטרה שלי. צעדים אחרונים. עכשיו, אחרי שהגוף למד לחזור לעצמו, גם הנפש תרפא את הפצעים. ומה שבחרתי להשאיר זה באמת את המשכי כאבים, שאני בחיים לא אחזור אליהם. ולא אפחד יותר. אז תודה. הכובע הזה קיבלתי בסיום קורס כלבים ללוחמים. אז אני אשאיר את המכתב מההתחלה ואת הכובע של הסוף, ואני מקווה רק להמשיך לצמוח מפה. ההטמנה בחול של הזיכרון היא תקווה לקבור גם את הפלשבקים, שאינם עוזבים גם שנים ארוכות אחר כך. חוץ מהפציעות, קרה לי דבר נוסף. חוליה פרצו לי הביתה. וגנבו לי את האקדח. אני לא ידעתי איפה לקבור את עצמי. למחרת אני מגיע ליחידה, וככה מפקד פלגת לוחמים עושה שיחה מול כל הלוחמים. הוא אומר משפט שאני לא אשכח. אני רואה שיעשה שימוש בנשק הזה כנגד חפים מפשע, ואני רוצה להגיד לכם באופן חד משמעי שהדם שלהם יהיה על הידיים שלו ועל המצפון שלו. שהוא אמר את מה שהוא אמר, אני...
לא פעם ולא פעמיים בבית חולים יצא לי לערער עם עצמי, אפילו על בסיס יומי. אולי הנשק שלי עכשיו יורה בכוחות שלנו. או אולי הנשק שלי עכשיו הרג מישהו חף מפשע. לא מעט ממשתתפי המסע חיים עם פוסט-טראומה. חבר טוב. ויש זמן רב נותרו בבית. מרגיש שלא מבינים אותי. הרבה פעמים יוצא לי לחשוב על עניין של מוות. אבל לא כאילו למות, אלא פחד מלמות. לא יצא לי אף פעם לחשוב על זה לפני התאונה. אבל זה גומר אותי. אני אומר, עולה לי בראש הפריים שאתה עם ה... אני לא רואה, אני מסתכל למעלה. עם הסוני פלייסטיישן? ופה. זה הקיצוניות מאחת... נכון, לא חשבתי בחיים שאני אעשה טיפוס על אב ולגבעים כאלה. אמוציות עולות. הכל עולה, הכל צף. מדהימים. ליטל קיבלה מחלת סוכרת בעקבות טראומה שהתרחשה בזמן שהייתה מפקדת טירונים בצבא. התרעתי על חייל שלי, לקח את יום אחד חבל, עלה לפריקס, ואחד החיילים שלי עורר את תשומת ליבי, וכאילו כבר היה קשור עם חבל, הוא בדיוק היה להם שנייה לקפוץ, וזה עשה לי טראומה. ואימא. היא התעקשה לטפס עד לפסגה, אבל העלייה החדה של הסוכר בדם מנע ממנה להגיע עד לסוף. מה עבר לך בראש שחושבים להביא מסוק לחלץ אותך ואת רוצה לטפס את ההר? בעצם ההיגיון לא עובד. הוא פשוט רוצה, גם כשאתה גמור אתה רוצה לשחות עוד ועוד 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 ועוד, והייתה השלמה כואבת. אבל היא הייתה השלמה גם, היא הייתה השלמה גם בוגרת יותר. כל התהליך הזה בעיניי הוא ניתוח כירורגי. הוא כמו איזשהו קוץ קטן שצריך להוציא אותו. היה טיפה כואב ברגל. דור הוא הוותיק בחברי המשלחת. 15 שנים עברו מאז נחשף למראות הקשים במלחמת לבנון השנייה. רק לפני חצי שנה הוא קר כבעל פוסט-טראומה. במיוחד עם חלוף השנים שעברו, אז אתה יודע, הדברים מתקעים, אתה פחות מתעסק בפציעה, זה פחות מלווה אותך ביום יום. היום אני באמת יכול להגיד שהיה שם ילד לא מודע. היום אני הרבה יותר במודעות לסיטואציה. אני בחרתי בעצם להטמין את הדיסקית שלי, כי הדיסקית זה רק מספר. לא רק הזיכרון לא עוזב את דביר, גם הפריט המשמעותי ששוכב אצלו בבית. 7 שנים כואב ודומם, עכשיו גם הזמן להיפרד ממנו. אני מחליט להשאיר מאחורה את התחושות אשם. חפץ שהבאתי זה בעצם הפונדה של האקדח. כשגנבו לי את האקדח, למרבה הפלא, הם פשוט זרקו את הפונדה על המיטה. ולקחו רק את הנשק. וזהו. השמש של זנזיבר קורעת את הים, והילדים משחקים על החול כדורגל עם בקבוק מים ריק. אבדולי! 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 זוג מדגמן בוק תמונות חתונה, ובעוד רגע יתאמן עסק עם כל העבר בחוף המקומי. מה היית רוצה שיקרה? קודם כל, כמו שאמרתי בטקס התמנה, להשאיר את התחושות אשם, את התחושות כישלון, ההלקאה והשנאה העצמית הזו מאחורה, ולהתחיל לאהוב את עצמי קצת יותר, ולסלוח לעצמי. זה תהליך, זה לא קורה ברגע. אבל הפלטפורמה הזאת שנתנו לנו עם הקבוצה, ועם לעלות להר, ועם הטקס של ההתמנה. והקשיים בדרך. והקשיים בדרך. אין מה לעשות, כשאתה עובר קושי, בסופו של דבר, כשעברת אותו, אתה נהיה חזק יותר. באורח חיים נגיד השתנה עכשיו? נראה לך? אולי קצת יותר לצאת החוצה, קצת יותר להיות אדם אולי יותר חברותי ופחות בבית? בהחלט.
גם חייב לעשות את זה בשביל עצמי. לא טוב להישאר בבית כל הזמן, וצריך לצאת, צריך להכיר, צריך להיראות. אתה חושב שתשמור על קשר עם חבר'ה? כן, בטוח. אז אנחנו בטוח נשמור על קשר. איזה כיף לשמור על קשר. זה בטוח, אחי. פאנה וואקה וואקה פאנה וואקה וואקה נעשה מה ג'מבו ג'מבו פאנה אבריקני מזורי סאנה וואגני וואגני מקרי פיסמה נמצרו את המקום הזה, את האוויר הזה, את השקיעה הזו, את החיבור הזה ביניכם. מישהו רוצה להגיד משהו? בוא נקבור לזה את הצורה. לא עכשיו חרם. מסע של 10 ימים בטנזניה ובזנזיבר, ומחר חוזרים הביתה. שק אחד משותף של עבר נקבר, ופסיפס ישראלי שהתחבר יחד מעל בשקיעה לתמונה אחת מושלמת. ודווקא שם על היבשת השחורה עולה המחשבה למה. למה שמה בישראל הרחוקה שקרועה עכשיו לשניים כבר אי אפשר לחיות כמו פה יחד.